האם היהדות היא אוניברסלית? האם ליהדות יש בשורה אוניברסלית, כלומר בשורה ללא יהודים, לגויים? במשך מאות ואלפי שנים העם היהודי התמקד והתרכז בתוך עצמו. אבל ככל שמתעמקים ורואים יותר את המקורות שלנו, אנחנו מבינים שיש מטרה אוניברסלית לעם ישראל. יש בשורה. והיום באיזשהו מקום הנצרות והאסלאם לקחו אליהם את המקום הזה האוניברסלי. אבל לנו, לעם ישראל, יש דרך להציע לגויים. ובסוגריים אני אגיד, לא, זה לאו דווקא מצוות בני נוח, מה שאולי חלקכם מכירים את המושג. אז על כל זה אני אדבר בהיבטים שונים, על מהי היהדות והבשורה האוניברסלית שלה, כי דווקא עכשיו במדינת ישראל, כשאנחנו חזקים, כשחזרנו לעצמנו, יש לנו מה להציע לעולם. אז מה יש לנו להציע? מה דעתכם? אתם מוזמנים לכתוב בתגובות, נראה לאן זה ייקח אותנו, ואני אתייחס לכך בסרטונים הבאים.